טוב לכם. נמצאים איתנו באולפן מיכאל דבורין, אריה קינג, אלת כהנה, ואמנון לורד. אבל לפני שאנחנו נתחיל עם הפאנל המכובד ומסורת הציוצים שלנו, אני צריך לדבר על עצמי. כי הדבר שנוצרה קצת סערה מדברים שאמרתי פה אתמול, ומצופה ממני להתנצל. אבל אני לא מתכוון להתנצל. להפך, אני חושב שאני צודק ב-100%, ואני רוצה להעביר את מה שאמרתי. אני אמרתי שאלה שהיו חגגו והראו סביב ילד שהחליט לשנות את מינו בגיל 9, גיל שבו זה הגבול העליון שבו מותר לחצות כביש ועדיין אסור לרדת במעלית, מי שמראה לילד כזה שהוא משנה את מינו, בעיניי הוא אדם, אני מצטער שאני אומר את זה, מטורף. אני חושב שזה סטייה, וכן אמרתי פדופילים, כי פשוט חלק מהשיח ברשת אמרו לי כשבאנו טענות, דיברנו על הכדורגלנים, שעצם הדיבור שלי, אני כבר פדופיל ואני אנס. אז חברים, אם אני על דברים הרבה יותר קטנים, פדופיל ואנס, כל מי שהשתתף שם בעיניי, אני ישוב יגיד, ומר דבורין מפחד, אבל אני אומר את דעתי, אני חושב שמי שמריע לילד כזה, הוא מנצל את המיניות, הוא משחק את זה, מקדם איזה עניין, שלא ברור לי מהו, ואני אסביר למה לא ברור לי. הם כל הזמן אומרים שצריך להבדיל בין מגדר למין. אם יש הבדל בין מגדר למין, למה דווקא קהילת הלהט"ב מנסה כל הזמן לגתם את הטרלול של טרנסג'נדר בגילאים של ילדים שאין להם שום יכולת להחליט על כלום? הם לא בטוחים איזה ארטיק הם רוצים לאכול. ואני אגיד לכם מה קורה פה. יש פה בעצם ויכוח על השתקה, ויש פה ויכוח לאן מדינת ישראל הולכת. אני רוצה להזכיר לכם אירוע מאוד קטן. יובל המבולבל העז לקרוא קריאת שמע ולקרוא מהתורה יחד עם ילדי ישראל, עם קבוצה. עיתון הארץ הקימו זעקה גדולה. הדתה, טירוף, מה הולך פה? קריאת שמע, מדינת ישראל. זה נורמלי, להגיד שזה מטורף. ילד בן 9 שבא לשנות את המין שלו, ואני ועוד מספר אנשים אמיצים, כי אסור לדבר, באים ואומרים, חברים, אתם משוגעים. אוי אוי אוי, קידוש הטרלול ומלחמה בנרמול. ואנחנו לא ניתן לכם, חברים. אני לא מתנצל, אתם לא נורמליים, ואתם יודעים שאתם לא נורמליים, ולא יעזור לכם כל המסיבה הזאת. אל תשתמשו בילדים קטנים בקידום האג'נדה שלכם. עד כאן היו דבריי. ערב טוב, אלה. ערב טוב, שמעון. אני מקווה שאני לא פגעתי בך. לא. מוסי, בוא נתחיל ציוצים. כל אחד רשאי לדעתו. תודה רבה. תקריאי בבקשה. כן, היום בתוכנית פתחי וזרימי בגלי ישראל, סקופ, זה זמרי שואל, האם את רונן צור כמובן, מי שהיה ניהל את הקמפיין של בני גנץ, האם הקמפיין על הצוללות שעשיתם על נתניהו היה טעות? עונה לו, רונן צור, אתה נוגע בנקודה רגישה אצלי, אני לא מאמין שהוא מעורב בפגיעה בביטחון המדינה עבור בצע כסף, מכיוון שאחרי מערכת הבחירות הזו והסרטונים האלה נוצר לי חיבור עם מיקי גנור שאני מייצג אותו. כן, שמעון, מה יש לך לומר? אני רוצה את המצלמה אליי. תמשיך, את יכולה להמשיך. והיום אני יודע, תודה. היום אני יודע, תודה לאל שהרבה דברים שנאמרו לגביו לא נכונים, והרבה דברים שייחסנו לו התבררו כשקריים, אני אמנע מלהתייחס, זמרי, וואו. תראי, אני אגיד לך את הדברים הבאים. תראי, אנחנו, הראל סגל ואני כבר לפני שנה אומרים, שלא רק שראש הממשלה לא קשור לצוללות, וכל הדיבור על הצוללות המצריות בעיניי זו בגידה. מצטער, אני בזמן האחרון קצת בוטה, אבל אני אומר מה שאני חושב, זו בגידה. זהו, מי שמבין, מבין. מי שמדבר על הצוללות המצריות, זה בעיניי בגידה במדינת ישראל. ויום אחד גם את זה יכול לדבר. רגע, מוסי, שנייה. אז אני אומר, לא רק ראש הממשלה לא קשור, ולא רק שאף מקורב של ראש הממשלה לא קשור, אין משפט נגד אף אחד בפרשיית הצוללות. לא, הייתה החלטה מאוד ברורה. אין משפט, מר דבורין. הפרשייה הביטחונית הכי חמורה מתולדות המדינה, אין. מה עם דוד שרן? לא הגישו נגדו איזה... מה קורה עם זה? איפה זה? אולי זה קשור לזה שאותו גנור, שרונן צור הזכיר, ביטל את הסכם עד המדינה, ואמר שהכל פוליטי. שאין פרשייה כזאת. לגבי הציוץ של רונן צור, יש שורה בת על מוות מאיזה שיר ישראלי ישן. זה גדול, זה עצום. עכשיו תראו, רונן צור, הוא אחראי על חלק מהאסטרטגיה של כחול לבן במערכות הבחירות שהיו לנו, שעשו מפרשיות הצוללות תתתרם, והציגו את בנימין נתניהו כבוגד. אני אומר, זה לא מספיק מה שרונן צור אומר פה. תתנצל, תבקש סליחה.
אתה חושב שגם בוגי אלון צריך לבקש סליחה? הוא נועם על זה כל יום בערך במליאה. אני חושב שבוגי אלון פשוט ירד מהפסים. המשטרה, הפרקליטות, והיועץ המשפטי לממשלה אומרים שהוא מדבר שטויות. אין כזה דבר. אין כזה דבר. תקראו את השפתיים שלי. אין פרשייה כזאת. אני מדגיש, פרשייה שבה שילמו כספי שוחד כדי לקנות כלי שיט או צוללות, לא הייתה ולא נבראה. אגב, יעקב עמידרור רק השבוע עשה בית ספר לבן כספית. שהיה ראש המל"ל. מי ששמע את הסירה ואמר, אני ביקשתי עם ראש הממשלה לקנות את הצוללות. מי שחושב שנתניהו סיכן את ביטחון ישראל בשביל זה עמלה מטופשת, בעיניי, גועל נפש. הוא אמר אבל מי שגזר את זה קופון צריך לשבת בכלא. היא של כמה כתבים בתקשורת הישראלית שלא עשו את מלאכתם, אלא רחבו על הגל הזה, יצרו בעצמם איזה מין צונמי כזה של צוללות. הוא עוד לא נרגע, תשמע, אמירה כזאת, זה עוד לא מורא. זה בעיניי שערוריה. בוגי עבד איתו, הוא בוגי, באמת, נתניהו בוגד. בואו נראה פוסט חשוב מאוד של חברנו המצוין גדי טאוב. בבקשה, איילת. כן, והנה מה שפרסמתי בטוויטר, השתקת ימנים כנראה עלתה מדרגה גם בארץ. אני קיבלתי הערת הזרה לחשבון שלי בפייסבוק, מספר גדי, שמעתי מאחרים שקיבלו הערות דומות, יש כאלה שכבר סגרו להם או השאו להם, ועכשיו חברת סודה סטרים הולכת בעקבות קוקה קולה ומאיימת על פייסבוק בתקציבי הפרסום, אם לא תקפיד יותר למנוע שיח שנאה, שזה שם קוד להשתקת בעלי דעות לא מספיק נאורות. לא רק מי שימני, אלא כל מי שחופש הביטוי יקר לו צריך להיות מודאג, ובינתיים אפשר למצוא סודה אחרת. אני נגד חרמות באופן כללי, אבל חברה שפועלת באופן אקטיבי להשתקת דעתי, לא תראה ממני אגורה. הנה השטג, לא שותה סודה להשתקה. לפני שאתם תגיבו, בואו נשמע את גדי טאוב. ערב טוב, גדי. היי, שמעון. בואו... אני חושב שאתם גם שמים לב, כן. אנחנו שמים לב, ואני חושב שהפוסט שלך הוא חשוב, אבל אני רוצה שתרחיב, וגם תדבר על האחריות של ראש הממשלה, שר התקשורת, בהצטרפות של ה... באמת, השתקה של הימין, אבל בואו תספר את הסיפור. כן, זה, כן, אז מה, זה התחיל באמריקה, וכולם רוכבים עכשיו על החנופה לגל המחאה, שזה מתחבר שם לשנאת טראמפ, להשגה הדמוקרטית וכל זה. אז עכשיו המסגרת הזאת דורשים יותר ויותר להגדיר את כל מי שלא מסכים עם Black Lives Matter, Black Lives Matter כשיח שנאה. אז עכשיו חברות, אתה מבין כמה ווק, כמה הם נאורים שם, המנכלים, עושים חרם של מודעות פרסום על פייסבוק עד שהם לא יצנזרו ימנים יותר. כלומר, גם, כך, לא... גם ככה, גם לך וגם אותי, ובטח עוד אנשים פה מסביב השולחן, לי יצנזרו פוסט, באמת לא עשיתי כלום. אבל, כאילו, אז אתה אומר, עכשיו הצנזור רק יגבר. כן, ואתה יודע איך זה עובד, זה פשוט, חלק מזה בא מתלונות של הקהל, פשוט הם נורא חרוצים, גדודי השמאלנים שיושבים ומפציצים. ואז נגיד, סתם היום קיבלתי ממישהו שהוא כתב משהו על שנאת המזרחים של האשכנזים, אז זה שיח שנאה. כלומר, להגיד, להגיד את התיאוריה של אבישי בן חיים זה שיח שנאה. אסור להגיד את זה. גדי, ראש ממשלת ישראל מצטרף לזה? תשמע, אני מאוד מאוד מקווה שלא, אבל יועז הנדל הודיע ש... בשם לפם, בתור שר התקשורת, אז הוא גם מצטרף לזה, לא יושקעו כספי פרסום עד שלא יהיה יותר צנזורה. תגיד, אחת מהשתיים, או שיועז הנדל הוא כל כך קלולס שצריך לי לחשוב שוב אם להשאיר לו רישיון נהיגה, או שהוא מכור לליטופים מהשמאל ולא יכול להתאפק, אבל מה, הוא קורא בעצם להחמיר את החרמות על ימנים. עכשיו אני אגיד לך איך כל העסק הזה עובד ממש בשתי שורות. כי איך זה עובד? הרשתות החברתיות קיבלו מונופול. איך הם קיבלו מונופול? כי הם חסינים מפני תביעות דיבה. למה הם חסינים? כי הם אמרו, אנחנו לא תוכן, אנחנו רק פלטפורמה, אנחנו ניטרלים. ואז כשהפלטפורמה הזאת הפכה למונופול, הם הפסיקו להיות ניטרלים והם התחילו לצלזר את התוכן. אז מה שצריך לעשות זה מאוד פשוט. לפוליטיקאים צריך לגדל וובוס ולהתחיל לדבר איתם ברור. מה שצריך לעשות הוא לומר להם, אם אתם מתערבים בתוכן, אז אתם כמו מול. ואם אתם מול, אז אתם גם חשופים לתביעות דיבה. אז עכשיו תתמודדו, אם אתם גוף שמספק תוכן, אז בבקשה, אז נתייחס אליכם כמו עיתון. אני אומר לך, זה יתפסק ברגע. גדי טאוב, תודה רבה על ההעברה. זה חשוב מאוד, תודה. תמשיך. תודה לך. תודה, להתראות. טוב, חברים, אנחנו עושים פה, כרגיל, קודם כל, אם מישהו רוצה להגיב על הדברים, מוזמן, ואם לא... כן, אני אשמח. תשמע, אנחנו באמת רואים שהגבולות האלה של הצנזורה הולכים ופשוט מתרללים. זה תרלל את התקינות הפוליטית שרק הולכת ומגזימה את עצמה ואוכלת את עצמה. יש אולי מקום לתקינות פוליטית בעולם הזה, אבל היא לא צריכה להפוך למפלצת שהיא הופכת להיות עד כדי כך, שזה באמת גבולות מאוד מאוד ברורים, איזה שיח יכול להישמע ואיזה שיח לא יכול להישמע. חופש הביטוי בסכנה מאוד גדולה. אמנון לורד. תגיד לי, תוכנית המאה, דעתך, אבל לא בהרצאה עכשיו שצופים, האם אתה חושב שמדינת ישראל והימין
ונתניהו צריכים לקבל את זה או לא? חד משמעית, אני חושב שצריך ללכת על זה, לבצע את זה מהר, בגדול, אני לא יודע אם את הכל, אבל את הבקעה ואיזה שניים, שלושה גושים, חד משמעית כן, הפגנת כוח שלנו להראות יוזמה. זה נכון שאי אפשר יהיה לעשות את זה כמו רמת הגולן, ששם הייתה הצבעה פה אחד בממשלה, ואחרי זה הצבעה גורפת בכנסת עם השתתפות. אמנון, למי מחכים עכשיו בעצם? למה זה נדחה היום? 1 ביולי, ראש הממשלה הבטיח, למה לא הכילו את הריבונות היום? זה חלון זמנים, זה לא, אני לא הבנתי שצריך דווקא ב-1 ביולי. לפי דעתי... בהסכם כתוב, החל מ-1 ביולי. החל מ... חברים, אני לא ראיתי את הסיום. אריה קינג, אמנון לורד אומר לך, חברים, קדימה, לרוץ. תגובתך. חד משמעי אסור לרוץ, בעד ריבונות, חד משמעי כמה שיותר שטחים. אבל לא לקשור את זה לתוכנית של ביבי נתניהו, התוכנית שהוא כבר דיבר עליה ב-2009 בנאום בר אילן הידוע לשמצה, שקוראים לתוכנית הזאת עכשיו תוכנית טראמפ, זה הרי קשקשת. אתה רוצה רק לקבל, אתה לא רוצה לתת, לא לתת, זה פייק לתת, אנחנו לא נותנים כלום. אבל זה בדיוק הנקודה. אבל זה פייק לתת, לא נותנים באמת. זה לא פייק לתת. זה לא פייק לתת? שמעון, אתה לא ראית את הפרסום של מסירת שטחים מיידית, של החלפת שטחים? אותו פייק לתת. לא, זה יצא עכשיו. שמעון, אותו פייק לתת, שמענו ב-94. זה פייק לתת, הם לא יעמדו. ב-96, שביבי נתן את חברון, אמר, אני מקיים את מה שקרה. שים את הציוד שלו, מוסי. אסור לנו לתת סנטימטר ומילימטר. תקרא בבקשה. להישגים של נתניהו, איש השמאל, שאותם מסכת ימין על פניו, ניתן להוסיף היום את הריבונות. הריבונות מצטרפת לב, וזה הרשימה של כל הדברים הנוראים שביבי אחראי להם והיה שותף להם. מסירת חברון, אבו דיס, גוש קטיף, צפון השומרון, הקפאת הבנייה. אריה קינג, נתניהו איש שמאל. חד משמעי. אנחנו מגיעים להישג היסטורי וזה איש שמאל. הגענו להישג? אני חושב... ביבי לא הביא שום הישג, רק כישלונות. מר דבורין, מר דבורין, בוא תעזור. מה הוא הביא? אני חושב שאתה מזלזל. תן לי מה הוא הביא, דבר אחד שביבי עשה להתיישבות. בוא נתחיל בלהפוך את דוקטרינת אוסלו, אתה יודע, שכבר הוטמעה, ונשיאי ארצות הברית ברצף תמכו בה, והעולם, והרכבת הזאת שנראתה כמשהו שאי אפשר לעצור אותו. לא הפך את דעת הקהל, אריה? לא הפך את זה. הוא לא הפך את דעת הקהל? מלחמה באיראן. חבר'ה, ההתמחות של נתניהו ביהודה ושומרון, ההתמחות הכי גדולה שלו, היא הקפאת בנייה. לא, הוא לימד נסיגות, חברים, זה לא נכון. לא הכל נמדד בבנייה, אני מאוד מעריך. למרות שבונו. קודם כל מאוד מעריך את אריה באופן אישי, הוא יודע את זה, וגם את הפעילות שלו בירושלים. זה נכון, כולנו משותפים לזה. כן, אבל לא הכל נמדד בבנייה, אתה יודע, ובחור של הדרחמה. זה בדיוק שכן. רגע, אני לא יודע. ההישג הגדול, א', לבלום את מהלך אוסלו. אני חושב שמה שמיכאל קורן אמר, זה נכון, זה לא רק לבלום, זה להפוך את הקערה, זה ליצור ביטחון בשטחים שהיה בהם חוסר ביטחון מוחלט. זה להפוך את מה שנקרא, את הצונמי הבינלאומי. אבל לגבי הביטחון. ויש לך, כל התוכניות המדיניות היו כרוכות בפינוי יישובים, בנסיגות עמוקות. בפעם הראשונה אתה מקבל מוסכמות בינלאומיות, שא', לישראל יש תביעה של זכות. מסכימים לך, ידוע, נכון. לא רק שיש לה זכות, אלא לא תהיה הכירה, לא תהיה הכירה. מה זה למה אני כושר? אני חושב ש... קודם כל, זה ראש ממשלה טוב שאסור לעשות נגדו מין קמפיין מהסוג שעושים. יש פה שני דברים. יש אנשים שחולקים אידיאולוגית, יכול להיות שאריה חולק אידיאולוגית, אני יודע שיש אנשי ימין כנים שחולקים על כל העניין, הם לא יכולים לוותר על שום דבר, אבל יש גם בצד זה במקביל קמפיין שהוא אישי לחלוטין, של סמוטריץ', של בנט, ושל עוד כמה אנשים. מה אתה רוצה, שזה פוליטי? כן, חד משמעית. יש שתי תנועות, יש תנועה למען... ארץ ישראל, מדינת ישראל, האינטרס הלאומי, ויש התנועה למען חיסול נתניהו, ששני המובילים בה... אה, אריקינג, אתה מסכים מה שהוא אומר? בניתוח של אמנון, שיש כאלו שהתקיפה שלהם מול נתניהו היא תקיפה בפרסונה שלו, האישית, ויש כאלו... לא, כי הם שותפים לאינטרסים של גנץ ושל השמאל, לחסל את נתניהו. אני מסכים, יש שם... תגיד, אולי אנחנו לא מספיק מפאיניקים, אולי הימין לא יודע באמת להגיע... לא יודע להתאחד, במקרה הזה זה ברור כל כך שאתה לא יכול להבין את ההתנהגות. אבל אתה מסתכל מי מתנגד, אתה יודע, בצד השני, איך אומרים, פתח עיתון הארץ, אני כשאני רוצה לדעת אם אני צודק או לא, אני הולך לראות איפה היריבים שלי, מה הדעה שלהם. עכשיו, אם כל היריבים שלי הם נגד הריבונות, לא בטוח שזה הדבר הכי גרוע בעולם. אז זה נכון שיש גם צד נוסף, שהוא לא ריאלי, של המדינה הפלסטינית וכו', אבל ממתי המשפט הזה של נותנים לך כך? עם 10 הטעיות ש... נותנים לך כך. בואו ניתן לילד גם, הילד, רציתי. כן, קודם כל, לעניין הביטחון, אנחנו יודעים שהתוכנית הזאת הולכת לפגוע משמעותית בביטחון של... בטח של המובלעות. אז ככה שכשאנחנו מדברים על ביטחון, זה פשוט
דברים, שמי שנמצא שם בשטח, מי שנוסע... אנחנו לא באקדמיה. שנייה, מי שנוסע בכביש 60 רואה את זה בעיניים. עכשיו, כן, אבל את לא הולכת... זה לא שאת מכילה את הריבונות ואוטומטית, את לא נוכחת יותר מעבר לזה, זה לא... אבל אתה קוטע את הרצף ההתיישבותי היהודי והישראלי, ואתה עושה... לא, אבל הסטטוס שלך, אחרי שאת מכילה את הריבונות, הסטטוס שלך בשטחים שמעבר לגבול הזה, נשאר אותו הדבר. עד שהם לא מקימים שם מדינה פלסטינית, והתנאים הם כאלה שאני לא יודע אם הם אי פעם יקימו. זה בדיוק העניין, שאף אחד באמת לא יודע, והסיכום עודנו קיים. אני רוצה לחדד, אני רוצה לחדד מה שהוא אומר לך, לבוא בצורה אחרת. כי יש פה אולי רוב בעד. אני אומר לך בעצם בדיבורים נתניהו אלוף, ואני מסכים, אמרו לי את זה גם אנשים מפלגת העבודה, מה שנתניהו עשה ושמל, שמר על יהודה ושומרון, כמו ששום ראש הממשלה לא שמר, והפך פה את דעת הציבור ודעת העולם, בן אדם אחד, את זה איש לא יכול לקחת לנתניהו, ובעיניי זה כפיות טובה כלפי נתניהו. אבל, having said that, אחרי שאמרנו את זה, אומר לך, יקין, תשמע, חאן אל-אחמר, יוק. אי אחד, יוק. גבעת המטוס, יוק. שמע, זה לא עוד פעם. בעיניי זה לא... שוב, אני חוזר על מה שבו... תהיה חלת ריבונות? כן, אני לא יכול להגיד לך באיזה כמות. כן, היא תהיה... תהיה חלת ריבונות? אני לא יודע באיזה כמות, כן, היא תהיה. הוא לא יוכל לסגת מזה. אגב, בהקשר הזה... אני דווקא מעין אותי אנשים מהצד שלך שתומכים. ואם אין ריבונות, מה אתה תגיד על ביבי נתניהו? קודם כל, אני חייב לומר לך שהנימוקים שאני שומע נגד החלת הריבונות, שהם עלולים לשכנע אותי בעניין הזה, זה שההליכה על הסף בעניין הזה יצרה מצב שהאירופים מתחננים לנו, אל תעשו הכל, רק אל תחילו ריבונות. סטגנציה. לא מציעים הקפאה, לא מציעים שום תוכנית מדינית של ויתורים. זה הישג אדיר של נתניהו. בדיוק, בדיוק. הליכה על הסף, כמו שהוא עשה עם איראן, שההליכה על הסף הביאה סנקציות, הביאה את כל המהפכה של המדיניות של טראמפ, שלא הייתה באה בלי נתניהו. אריה, אתה לא רואה פה את המהפך? אתה לא מבין את זה? אני לא צריך שאריה כאילו... אני גר במחמש, אני אמרתי לאשתי, אני זוכר, אני לא בטוח שהילדים שלי יזכו לעשות פה בר מצווה. הם כולם כבר, כולם עברו את גיל 20 עכשיו, אוקיי? פעם לא ידענו אם עוד שנה יישובים יהיו קיימים. אין שאלה יותר לקיום. עכשיו, הימין נעשה קצת מפונק, והוא שוכח שזה לא או נשאר במצב כמו שהוא, או שתהיה החלת ריבונות. חברים, יום אחד השמאל יכול לעלות לשלטון, ולהעיף את כולם החוצה. חברים, אנחנו קצת שחצנים. נכון. אנחנו קצת שחצנים. לא שמדובר כבר על חצי מיליון בני אדם, וההישגים האלה שמניתי של נתניהו, צריך גם למנות את ההישגים של מפעל ההתיישבות, של זמביש ושל כל החבורה הזאת. אין חולף. זה לא נתניהו שבנה את יהודה ושומרון. אבל הוא שמר עליהם מבחינה מדינית. אני רוצה לומר דבר פשוט. כלפינו, כלפי הימין, אם שרון היה מביא את התוכנית הזאת, היו עולים על בריקדות כולה. אתה טועה. לא טועה. ריבונות? לא נכון. ריבונות? שימון, מה שהוא עשה... מה פתאום? אריה, בחייך, זה נס היסטורי. ריבונות. שימון. אריה, אריה, אנחנו מכירים אחד בשני, נסענו עם הווספה שלך באבו דיס. תגיד לי, אנחנו האמנו פעם... אבו דיס תהיה... תראה מה תהיה? רגע. אנחנו האמנו פעם, עברנו כמה שנים, אנחנו האמנו פעם שעבור ראש ממשלה, במקרה צריך להיות אותו באגף המזרחי, בבית הלבן, ונשיא האמריקאי אומר 30% מהשטח של ישראל, אתה אמנת שיהיה כזה הדבר? בחלומות, איש בהתיישבות לא חשב את זה. לא אני... וזה נתניהו, תראה לי את האמת. אני אגיד לך, עדיין, עם כל הערכה שלי... תרמת הגולן, לא זוכר שאתה שיחה באגף המזרחי, ורגל לא חיבק אף אחד, וזה קרה על אפו וחמתו. אז והעולם לא קרס, ואנחנו כבר יותר חזקים. אז מה קרה? אני רוצה להגיד שאני לא... העמדות של האצני ושל אריה קינג ושל ישראל לא, הראל... לא, אידיאולוגית אני צריך לכבד אותם. אני מכבד אותם, אבל אני מקשיב יותר לעמדות של תת אלוף לברן, של ידידי יהודה וגמן, אלוף משנה. הם מהאסכולה של יגאל אלון, שצריך להזכיר אותו בימים אלה. והבקעה זה הדבר החשוב. אתה לא יודע מה יקרה עם ירדן, מחר יכולה להיות מדינת דאש. אתה יודע שהקטע הוא שירדן מתנגדת גם. תשמע, קודם כל הם דפקו אותנו בצופר, והם דפקו אותנו בנהריים, אנחנו לא חייבים להם שום דבר. תגידי, איילת, את גם כתבת, מה גנץ ואשכנזי חושבים? אני אגיד את זה בפעם המאה. מקור בכיר בליכוד, השומע אמר דבורים. אמר לי, אני עשרות שנים פה בפוליטיקה, לא ראיתי בן אדם כמו בני גנץ. אני מנסה להבין מה הוא חושב. אבל זה ידוע. מה דעתו? אתה מבין, בין השורות מה שנקרא, שהם נגד החלת הריבונות, לפחות באופן שנתניהו רוצה להכיל אותה. לפחות באופן שלא... הולכים לבחירות. נתניהו אמר את זה. זה ברור אבל, זה ברור שהולכים לבחירות. אם לא על זה, אז על התקציב החד שנתי, ואם לא על התקציב החד שנתי, אז על ההתערבות בגץ,
ברור שהולכים לבחירות, לכן אני מסכימה עם אמנון שריבונות תוכל, אבל השאלה... שוקי שאת מסכימה איתו שגם ריבונות טובה. למי ניתן את המילה האחרונה? ארי קינג, אתה היית פה מיעוט? אה, מיכאל דבורי, נכון, הוא לא דיבר מספיק, סליחה. אני חושב שריבונות... סלי ככה אני פוחד ממנו, מוכנית. זה נכון, זה נכון. ארי, מצטער. אני אמנם לא רכבתי איתך על וספה, אבל איך אומרים? תשמע, אתה רואה אותו רוכב על וספה, בלב כל הערבים. הוא השריף. זו תמונה, אני אומר לך לפנתיאון. גם אנחנו עושים את הסיורים. עוד מילה אחת, שימון, יכול להיות מילה אחת. אבל חבר'ה, במהר. יש מאמץ אמיתי, אני אומר לך את זה מידיעה, יש מאמץ אמיתי כן להכיל את הריבונות, ואני אומר במובן הזה, אם זה 30% או 28% או 24% או רק הבקעה, זה כמעט פחות חשוב. כל דבר אני מברך, נכון. כי זה תקדים. זה שינוי היסטורי. זה תקדים וזה שינוי היסטורי. מסכים. אבל שיביא משהו, מה שיביא, הוא חייב להביא. ישראל, שראש הממשלה שם בגלוי את הרעיונות שלו, את התוכניות שלו, לדיון ציבורי ולהכרעה ציבורית. זה לא היה באוסלו. צריך להגיד, השמאל במבוכה. באוסלו, צריך להגיד, השמאל את... לא אומר מה הוא חושב. כל התוכניות, שרון, רבין, אולמרט, ברק בוודאי, איש לא האמין שהוא ילך לאנשהו וינסה לחלק את ירושלים. פה בן אדם שם לך את התוכנית בגלוי, אני חושב שזה... תקדימי לחלוטין. חברים, סיימנו את האייטם, שכחתי להגיד לכם, אני מאוד מחבב את אמנון לורד, גם יצאנו להיות לדעתי ביחד בארצות הברית. הוא מחבר ספר באיפה היינו? באוקספורד, באוניברסיטת אוקספורד. זה בשבילו מה שבאנגלית. אוקספורד, הרווארד. חבר'ה, אתם מכירים אותי, הייתי מחוקר באייבי ליג. הוא מחבר ספר, הוא יוצא עכשיו ספר חדש שלו, פרשת לוקצ'ב. כן. אמרתי נכון. כן. ביום ראשון אתה תבוא לפה ואנחנו נשמע את זה. מעניין מאוד. זה, אמרת, חיסון נגד... אני אומר, נגד... זה חיסון עדר נגד כרמי גילון. זה פרשה של טרור תשאיר יהודי. תשאיר אותנו ברמז הזה. אמנון לור, תודה רבה לך. אריה קינג, תודה רבה גם לך. לכם. אתה נשאר איתנו, מר דבורין. אנחנו פחדים מעורכי דין. פרנסה. היה פה איש קול, תיקן לי את המיקרופון. אמרת לו, תישאר. אתם צריכים לראות אווירה סטרילית. חבל. טוב, הלל ביטון רוזן, עדכון מהקורונה, קדימה. שלום ריקלין, אנחנו נמצאים כאן בכנסת ישראל, ונגיף הקורונה ממשיך להתפרץ, הגל השני כרגע נמצא באיזשהו שיא חדש של הדבקה, בעצם אנחנו מדברים על 634 חולים מאז חצות, שלמעשה המספר גבוה אף יותר, אם אנחנו מדברים על הערכות, מה קרה ב-24 השעות האחרונות. כך גם מספר החולים הקשים, נוסף להם גם מספר המונשמים נמצא בעלייה. ביממה האחרונה יש עלייה של 12 חולים במצב קשה, ונגיף הקורונה עושה רושם שנמצא כעת במדינת ישראל במצב פחות טוב ממה שצפו אותו. נוסף על כך, דוח אמן שפורסם לפני כשבועיים עושה רושם שבעצם הצליח לחזות היטב את מה שקורה כאן בימים האחרונים, כאשר על פי הערכות ועל פי חישובים לא רשמיים של משרד הבריאות, אלא של המועצה לביטחון לאומי, אנחנו עומדים היום בראשון ליולי קרוב ל-1,000 נדבקים חדשים. יחד עם זאת, גם ברשות כרגע מודיעים על אחרי הדבקה של כ-200 אזרחי הרשות, שלמעשה הם הולכים לסגר מוחלט בשישה הימים הקרובים לכל הפחות, ואף יכולים עוד להאריך אותו יותר. ברצף הדיווחים האלה אנחנו מדווחים שצפויה להיות החלטות קשות כרגע בקבינט הקורונה, לרבות סגרים על ערים בהם מוקדי התחלואה הם כרגע נמצאים במצב הקשה ביותר. יכול מאוד להיות שמדינת ישראל הולכת כבר בתחילת השבוע הבא לסגר לפחות בערים כאלה ואחרות. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך מהכנסת, נדמה לי. כן. אוקיי, תודה. ערב טוב למר דבורין. ערב טוב לך. נדמה לי, דומני שישבת פה כבר מקודם. יכול להיות. לא קראת לי מריקלין. או שזה תרטואה. לא קראת לי מריקלין. אחרי שרחבת על וספה עם זה, ואיתו היית באוקספורד, ולי ולך אין כלום. אז לכן השארתי אותך פה. יפה. תשמע, לפני שנתחיל לדבר על מנדלבליט, אני רוצה לשמוע, אתה יודע שהאריה, הוא חבר שלי, הראל סגל, מה קורה עם התביעה שלו נגד התאגיד? כן, אז מה שקרה, כמו שהציבור זוכר, התוכנית קלמן וסגל בעצם הורדה ככה, לא מהיום למחר, אבל עם הודעה מוקדמת, כן. מהמרקע, תוכנית... אגב, צריך להגיד את האמת, קובלן צודק, הם לא עושים בז ציבורי בכלל. כן, מה אתה אומר? ראיתי סטטיסטיקות שהם, אתה יודע, כל ה... זה היה בציניות, מר דבורין. כן, לא, אני אומר, אז זה בדיוק הטענה, שהם לא מייצרים בז ציבורי, לכן צריך להוריד אותם.
בשורה התחתונה, מי שקיבל את ההחלטה היה מנכ"ל התאגיד, והוא עשה את זה בחוסר סמכות. אנחנו גם חושפים במה שהגשנו לבית הדין, אנחנו חושפים את זה. מחר יש דיון. אתם חושפים מחר בדיון. לא, אנחנו כבר חשפנו, אבל מחר... מחר בדיון אתם תציגו את חוסר הסמכות שבה נהג מנכ"ל התאגיד. בדיוק. בפיטורים, מחטף. כן, ממש מחטף. ניצל את זה שמועצת התאגיד עוד לא התכנסה. בדיוק התחלפה. כן. החליט בניגוד לדעתו של מנהל חטיבת החדשות, שזה היה בסמכותו. בקיצור, יהיה שמח, מחר בבית הדין האזורי לעבודה, יחד עם ארגון העיתונאים, דרך אגב, שאתה... שגם מגיש ומפתיע לטובה פה. מפתיע לטובה. כל הכבוד. אף שאתה יודע, תמיד כל ההיבטים הסוציאליסטיים, נקרא לזה, שסכסוכים קיבוציים מרתיעים אותי, אבל בסופו של יום פה הוא התייצב לימינו של עיתונאי, או לימינם של עיתונאים, וצריך להעריך את זה. קודם כל, נאחל כמובן לך בהצלחה, ולהרל ולקלמן. בואו נעבור לנושא שלנו, מנדלבליט, ביקורת מכיוון הפרקליטות, מכיוון מי על מנדלבליט, מה קורה פה? לא, אז היום פרסם, הייתי אומר, דווקא בעיתוי מעניין, נציב הביקורת על הפרקליטות. נציב הביקורת, כן. כן, דוד רוזן, דוח, ככה עצמאית, לא יודע מאיפה הוא בא. פתאום הגיע, אוטו קבלו. כן, מהר, מהר, ככה, אתה יודע. היה מענה לעורך הדין עזרא. כן, תמיד זה מענה, אתה יודע, הם תופסים איזה מענה, ואז על זה מתלבשים. בדרך כלל עושים את זה מהצד השני, יודעים לעשות את זה טוב, אתה יודע, איזה פנייה של התנועה לאיכות השלטון, בום, אחרי זה, התקדים של זה. אז הפעם זה היה בצד הזה. אוקיי. ואפילו שכאילו, אתה יודע, זה אני רק כמו איזה חצי, לא כסתח, אבל איזה מין מענה כדי להשתיק מהר מהר את הביקורת, כמו שאם אתה זוכר... מה אתה טוען, מר דבורי? שאתה רגע, אצל פוזננסקי גם פתאום יצא דוח, השופטת פוזננסקי, אתה זוכר עם ההתכתבויות, גם מיד יצא דוח, משתיק את הטענות. בכל זאת אפשר ללמוד יותר מדבר אחד על התנהלות קלוקלת של שי ניצן ושל כל החברים הכפופים למנדלבליט, באופן שבו הם נהגו בעילת הסגירה. הנזכיר, מנדלבליט ביקש שיגידו לו שסגרו את התיק מחוסר אשמה, והחבר'ה האלה מתנהלים חודשים על גבי חודשים ולא מקבלים החלטה, לא מבינים שנמצאים בניגוד עניינים, וממשיכים להידיין על זה כשהבוס שלהם תלוי בהחלטה שלהם, ובמקביל, אני מזכיר לך מר ריקלין, כי אתה עסקת בזה רבות, נכון. מתחילות להתפתח פרשיות נתניהו. ומנדלבליט, שהוא זה שעומד על הברז, והוא זה שאמור להחליט, כן חקירה פלילית, לא חקירה פלילית, יושב לו פה החרב, על הצוואר של שי ניצן. האם אתה אומר לי פה בעצם, שבגלל החרב של שי ניצן, סמיכות האירועים שאתה רומז לה, קשורה בפתיחת החקירה נגד בנימין נתניהו? תראה, מה שברור דבר אחד, גורלו של מר מנדלבליט היה בידיים של ניצן ושל כל החברים, דרך אגב גם כפופים לו, למברגר ואחרים, דינה זילבר, אתה יודע, אנשים שהוא הבוס שלהם, היה בידיהם, והם לא עשו שום דבר כדי למנוע את ניגוד העניינים המטורף הזה, שכל אחד אחר היה מזמן אף החוצה. אני רוצה לחדד כמה דברים באמת במכתב המאוד מפורט הזה היום של השופט רוזן. למעשה יש פה איזשהו, הייתי אומרת, ביקורת נוקבת, אבל עם רמזים מאוד מאוד עבים לגבי שי ניצן וההתנהלות שלו. הוא קודם כל טוען שאם אנחנו מדברים על פרשת הרפז, הוא טוען חד משמעית, כל החומרים היו מונחים לפני כל הגורמים, בדבר הזה אין שאלה. מה שכן יש שאלה זה באמת לגבי עילת הסגירה, זה בעייתי מאוד ששי ניצן הכריע לניגוד עניינים, לטובת ניגוד העניינים, משום שהוא לא יכול להכריע בענייני הבוס שלו, מה שנקרא, לעומת באמת ניקוי שמו של אדם. הרי לא קיים במדינה דבר כזה, תיק שנסגר בלא עילת סגירה, התיק הזה נשאר פתוח, זה לא טוב ליועץ המשפטי לממשלה, והוא ביקש פשוט לנקות את שמו. העובדה ששי ניצן בחר לבחור למעשה בניגוד עניינים ולא לנקות את שמו של בן אדם, השופט רוזן אומר זאת הייתה התנהגות בלתי ראויה, מה גם שלא דומה הודעה שבעל פה שהוא מסר לעורך הדין של היועץ המשפטי ז'ק חן, להודעה שבכתב. זאת אומרת, לא רק זה, למשל, היה את הכינוס הזה, כן, שאגב טוני גולדנברג במשך כמעט שנה ביקשה משי ניצן שיורה לה להזין עילת סגירה למחשב, ושי ניצן כל אותה השנה הזאת נמנע מלעשות זאת. התאים לו לא לעשות זאת, וצריך לשאול למה, ומה שמעניין גם שעולה מהדוח הזה באמת, שאפילו תרשומת של אותה פגישה, מסיבת ניגוד עניינים, כמו שקרה לעורך דין שמחה רוטמן, שי ניצן עשה בדיעבד, חצי שנה אחרי. כמזכר אישי. כן, לדעתי הציבור לא מבין, הוא מבין דבר אחד. אתה לא מבין, מה יש להבין פה? אני אגיד לך מה הוא מבין ציבור. מתי אתה עושה את זה? אתה לא היית בעבודה שלך. אני כבר לא פה, אני חושב שאני עוד מעט לא יהיה פה עם אלה. סתם חברים, לא רומז לכלום. פשוט זה ישראבלוף. ישראבלוף לגמרי. ולמדי פעם רואים להם. רואים להם. אולי יותר ממדי פעם. בזכות אילה חסון רואים. אני, שימי לב, אני מרים את היד בתנועת שליפה למעבר לפרנסה. יפה.
ערב טוב לטל רשף, מומחה למה הוא מומחה? לפעילות עסקית במזרח אסיה. ערב טוב. תגיד לי, סין ממשיכה, נגיד, להרחיב את ההשפעה שלה בהונג קונג? זו אמירה נכונה? השפעה לא, זה יותר, היא צוברת לעצמה כלים על מנת לדכא התנגדות, זה יהיה הגדרה יותר מדויקת, מכמו שסין ממילא מנהלת את הונג קונג מ-1997, כאשר הבריטים העבירו אליה את השליטה בהונג קונג, הבעיה היא תחת איזה אילו כלים, ומאז 97 עושים את זה תחת החוק הבריטי, כמו שההסכם עם בריטניה קבע, ומה שהחוק החדש קובע, זה שלמעשה מבחינת חוק וסדר, תכלס, למרות איזושהי לשון מאוד עמומה שיש שם, החוק הסיני ולא הכי כל בריטי הוא זה שישליט את החוק והסדר בהונג קונג. האם זה משנה מבחינת הפעילות העסקית שהונג קונג נסמכת עליה? האם זה ישנה את הכוונות של המשקיעים לבוא לשם? את התושבים שירצו אולי להימלט חלק מהם, השכבה העשירה? זה משנה משהו? יש פה כן ולא, התשובה היא תלוי. בינתיים אנחנו נמצאים באיזושהי נקודה עמומה, ולאנשי עסקים אני יכול רק להגיד, תתעזרו בסבלנות. נכון לעכשיו, דבר לא עומד להשתנות. החוקים הם רק חוקים שדנים לגבי המהומות, סבוטאז', פגיעה בסדר הציבורי, מה שהסינים מגדירים כטרור ופגיעה בחוק ובסדר, ככה שזה לא רלוונטי לעולם העסקי. אתה נוסע, אתה נוחת בשדה התעופה, אתה פוגש את האנשים, אתה עושה את המסקים, כמובן, אחרי שהקורונה תאפשר להגיע לשם, אבל לטווח קצת יותר ארוך, יכול להיות שדברים ישתנו. תראו, כבר עכשיו, ארצות הברית מדברת על זה, עד עכשיו, מאז שהונג קונג קיבלה את השיוך שלה לסין, היא נהנתה ממעמד מועדף מבחינה כלכלית בפני ארצות הברית. וארצות הברית באה ואומרת עכשיו, היא הפסיקה להיות יחידה עצמאית, אין לה שום מעמד עצמאי, היא עכשיו חלק מסין, ולפכך אנחנו אז זהו, אני לא מבין את זה. בדיוק זה הנקודה לסיום האחרונה. האם כן. סין לא מבינה שבצעדים החד צדדיים שהיא עושה בהונג קונג, היא מפסידה את ביצת הזהב שלה? היא מפסידה מבחינה כלכלית, כי גם חוץ מארצות הברית, גם מדינות אחרות אולי יקשו עליה, אבל אני חושב שיש פה שני דברים שחשוב לה להרוויח, שהם חשובים לה יותר מזה. דבר אחד, זה הנראות של השליטה, של השלטון הסיני, חשובה בעיניה יותר מאשר הביצת זהב זאת שתיארת. דבר שני, אני חושב שמאחורי הקלעים, גם יש איזשהו רצון של סין להעביר את המרכז הכלכלי הבלתי מעורער שלה לשנחאי, ולא להשאיר אותו בהונג קונג, כי הונג קונג בכל זאת היא סמל של קולוניאליזם. באנגלי, בריטי. טל רשף, תודה רבה לך. היית בהיר מאוד, תודה רבה. תום נסימי, ערב טוב. ניסני, כן. ניסני, סליחה. בסדר, קורה. יש לי בעיה, אני לא תמיד עם המשקפיים, אז אני לא רואה את הכל, ולפעמים אני... שטויה. תשמע. כן. אם תרצו. כן. תביעה. כן. ניצחתם. ניצחנו. מה קרה? מה קרה? אני לא אעלה אתכם. טוב מאוד, אפשר לסיים, באמת, תום, תודה. לא צריך פסקי דין. פסקי דין לא צריך. מה קרה? למה אתה באת? אבל מה שקרה באמת זה שעת תוכנית טלוויזיה, סדרה בשם מגידו, אם אתם זוכרים, ב-2017, עסקה במחבלים בתי הכלא והציגה אותם באור חיובי ויותר מזה. עכשיו, פורום משפחות השכולות בוחרים בחיים, שהוקם בערך באותו זמן עוד לפני, שלחו ופנו במכתב למירי רגב בזמנו שרת התרבות, וביקשו ממנה למנוע העברת כספים, כספי ציבור, לשידור אותה סדרה. ואנחנו בליווי שלנו, אנחנו תמיד מלווים את פורום בוחרים בחיים. ההבדל הפעם זה שידיעות אחרונות לקחו את הדבר הזה, ובעצם טענו בעיתון, גם על ידי סימה קדמון, גם במאמר נוסף, שכל המכתב הזה לא היה ולא נברא. וואו. אין משפחות שכולות ששלחו מכתב, ואם יש שום. כזה דבר, אז אם תרצו, עשתה את זה, וניצלה את המשפחות השכולות, וכל הדבר הזה הוא בעצם המצאה אחת גדולה. אחרי שאם תרצו שלחה בקשה להעברה, שהעיתון יבהיר ויתקן, הם לא עשו את זה, ולכן נאלצנו ללכת לתביעה שהסתיימה. לפני כמה זמן הלכתם לתביעה הזאת? התביעה מתנהלת כבר שנתיים. שואו, זה פשוט משוגע. עכשיו תגיד לי, הם לא מבינים בשום קטע שהם פשוט משקרים בפנים. הם לא רק משקרים, היה פה לצערנו, ולא הפעם ראשון ניסיון להציג את הפורום של בוחרים בחיים, וגם אותנו כסוג של ארגונים קיקיוניים כאלה, שלא באמת קיימים, לא באמת יש להם השפעה, הם לא באמת יודעים לכתוב מכתב אולי. והם לא ירדו מהעץ הזה. הם לא רצו לפרסם התנצלות, הם לא פרסמו עברה, הם הלכו עם זה עד הסוף לבית משפט. נאלצנו להגיע גם לשם, אבל אם צריך, אנחנו נעשה את זה, ונזכה. תגיד לי, מה קיבלתם?
ניצחתם, מה זה אומר? יש פה, הבאתם פרסים, הבאתם פה שוקולד קצת, הבאתם משהו? שוקולד אין לי הפעם. חבל, אני מאוד אוהב שוקולד. קיבלנו, ברצינות, קיבלנו גם פיצוי כספי, ויותר מזה קיבלנו פיצוי תדמיתי לאם תרצו ולמשפחות השקולות. אני מקווה שהפעם הבאה עיתונאים חכמולוגים כאלה ואחרים שנסו להתנצל להמצוא. הם גם הוסיפו התנצלות? הם לא התנצלו גם מהלך המשפט, הם טענו שאם תרצו הכשילה אותם, ואנחנו בעצם שמנו להם מכשול, והשופטת זרקה אותם מכל המדרגות. הבעיה היא... תגידי, תמיד יש מדרגות בבית משפט שהשופטת זורקת אותם מכל המדרגות? לא תמיד. סתם, זו שאלה שתמיד הבן שלי שואל אותי, ואני לא יודע מה לענות על זה. אבל אתה יודע מה הבעיה? הבעיה שכל הארגונים האלה, ארגוני ימין, וארגונים, אתה יודע, נגד טרור ובמאבק נגד טרור, מתייחסים אליהם באמת, כמו שתום אומר, כארגונים קיקיוניים, ככאלה שרק רוצים לעשות רעש, וכאלה שאתה יודע, הם לא מההגמוניה. אז אם הם לא מההגמוניה, אפשר גם לכתוב עליהם דברים שהם לא נכונים, בלי לעשות את הבדיקות הנכונות, ובסוף לאכול אותה בבית משפט. אתה מסכים איתה כמובן. כן, כל מילה. תום נסימי, תודה רבה לך. ניסני. ניסני. אני לא יודע למה אני תמיד חושב של נסימי, זה מהתקופה, לדעתי שקרת לך בהר הבית, לדעתי. לך אני שרודה, בסדר. תראה מה זה, עושים פה פרוטקציות, אחד וספה, אחד זה. חברים, פרנסה. ערב טוב לליאור שטול, מנכ"ל מוסדות. בני דוד. בני דוד. ישיבת אלי בעצם, והמוסדות, גם על אפרים נדמה לי. ברכות, מזל טוב. תודה, ערב טוב. ערב טוב, על מה אני מברך אותך? טוב, התפרסם אתמול הסיפור שבבה"ד 1 היום מסיימים 23 בוגרים שלנו קורס קצינים, וזה עשה רעש גדול אצלנו. רצית לדבר איתי גם על קורס טייס, נדמה לי. טוב, ביום חמישי שעבר היה סיום של קורס טייס, ומתוך כ-40 טייסים שסיימו, שלושה הם בוגרים שלנו, שניים ממעלה אפרים ואחד מהמכינה באלי, שתי טייסי קרב, טייס תובלה. ברוך השם. תראה, צריך לעשות גילוי נאות, הבן שלי, הבכור, אלדד, הוא בוגר הישיבה המצוינת והמוסד החינוכי המדהים הזה באלי. אבל אני חייב, חופן, אני הפכתי להיות עיתונאי, אז אני חייב לשאול אותך שאלה קשה, איך עם החינוך הלקוי כל כך שאתם מקבלים שם, לפחות כשאני רואה את כל הערוצים או החלק מהערוצים, שהם לא כל כך מתים על יהדות, איך יוצאים כאלה בנים מצטיינים, אנשים שבאמת טובת הארץ נגד עיניהם, שפשוטו כמשמעו הולכים ומשרתים את המדינה? תראה, תמיד אפשר לקחת קטע של דקה ולהשליך מזה על ארגון שקיים כבר 32 שנים, ואת התוצאות שלו כולם מכירים. התוצאות, דרך אגב, הן לא רק בצבא. ברוך השם, רבים מהבוגרים שלנו משתלבים במערכת החינוך, בשירות הציבורי, בהרבה מאוד תחומים במדינת ישראל. כשהמסר זה לקחת אחריות ולתת. לא לחפש מה לקבל, אלא לראות איך אתה נותן. נותן למדינה, נותן לעם. אם זה המסר שלך, וזה החינוך שמקבלים אצלך. זה קיים אצלך. עדיין? אנשים עדיין מדברים על לתת? בגדול, בגדול. שתמיד שואלים אותי מה זה בני דוד, אני אומר, בני דוד זה חיים של שליחות. כלומר, לבוא למקום מתוך תחושה שאני בא לפה ללמוד, שלא אני במרכז החיים, אלא העם שלי, הקהילה שלי, המדינה שלי, זה מה שחשוב לי בחיים. העולם כולו, אני לא חי בשביל עצמי, אני חי בשביל אחרים, זה המסר. ואז... שמה, אתה כבר פה, אז אני רוצה לשאול אותך שאלה קצת יותר לעומק, בסדר? אפשר? חופשי. תשמע, בהרצאת הפתיחה המצוינת של הרב אלי סדן, כשאני שמעתי אותה, הייתי שם, הוא אומר, במשך יותר מ-1900 שנה, הדתיים, והוא צודק כמובן, שמרו על עם ישראל, בזכות הדתיים, בזכות שומרי המסורת, עם ישראל קיים היום. אין מחלוק, אין חולק על זה. ואז ברגע האחרון הגיעו אלה החילונים, שצריך להגיד, יש להם זכויות גדולות, הם הקימו את המדינה בסוף, השתתפו בצורה מאוד משמעותית בהקמת המדינה. משתתפים. משתתפים, ברור, כולם, נכון? והגיע הזמן לתקן את זה. וכשיצאתי עם הבן שלי מהישיבה, אחרי ההרצאה המאלפת של הרב אלי סדן, הוא אמר לי, אבא, מה אתה אומר? אמרתי לו, לא, מצוין. ואז הוא אומר לי, בכל אופן, אמרתי לו, תראה, למה בסוף החילונים היו צריכים להגיע, והם אלה של לעשות את המעשה? איפה היינו 1900 שנה? אני שואל אותך, ליאור, יכול להיות שמשהו אצלנו לא בסדר, לא נכון, בישיבה, באמונה המוצדקת כמובן, וכו' וכו', אבל לפעמים אנחנו לא רואים מספיק קדימה. אני רק רוצה להעיר שכל החילוק הזה של בין דתיים לחילונים, אתה יודע, זה משהו שהוא די של המאה השנים האחרונות, הדברים האלה לא היו לפני 1900 שנה, ריקלין. לפני 1900 שנה? לא היה חילונים ודתיים וחרדים ו... לא, אני מדבר על מה שקרה בתנועת ההשכלה, אני מדבר על 100-200 שנה האחרונות, שבסוף, תראו חברים, את הציונות בסוף הקימו כוח מאוד משמעותי, לא אנשים, להפך, הם יצאו מהדת, הם יצאו מהתורה, צריך להגיד את האמת. ואני שואל אותך, ליאור, האם... חלק בעטו במסורת וחלק דווקא... אני מניח שאלה עובדות שכולם מכירים, מניח.
אני שואל למה, ליאור. אז שמעון, היית בהרצאה באמת, אבל עברו כבר הרבה שנים. אז גם על זה הרב סדן מדבר. אוקיי. אוקיי? אוקיי. הוא מדבר על זה כל הזמן, שהתקופה שהיהודים היו בגלות, היו צריכים להסתגר יותר, קוראים לזה להיות בשטייטל, להיות בתוך הגטו ולשמור על התורה. ברגע שהייתה את האפשרות לבנות מדינה, היו כאלה שקצת נרדמו, התרגלו. אנחנו יודעים שלעשות שינוי זה דבר יותר קשה. אבל היום, כשיש מדינה, ויצאנו מהשטייטל, יש כאלה שעוד תקועים שם. אבל הרעיון הוא לשלב את התורה, את האמונה, את המדינה, לשלב את הכל ביחד. זה הציונות הדתית, וזה הדרך שאנחנו מנסים להוביל, כמובן, וזה היה גם חלק מההרצאה שלו, שיטת אלקנה. שום דבר לא בכוח, שום דבר לא בכפייה, הכל מתוך אהבה, הכל מתוך דוגמה אישית. זה המסרים, כמו שאמרתי, אני שליח, אני לא בא לשנות האחרים, לא בא להפוך אבל את האחרים. אבל נדמה שבחודשים האחרונים ראשי עלי פחות מדברים. פחות יוצאים לפחות קטעים מבחינה ציבורית. יש איזו החלטה? קרה משהו? לא, אני חושב שהתורה שלנו, דרך אגב, לא הכבנו אותה אף פעם. כל אחד יכול להיכנס לאינטרנט ולראות את השיעורים. השאלה אם כשאתה רואה את השיעורים, אתה בא עם עין טובה או עין רעה. אם אתה בא עם עין הרעה... ברור, תמיד אפשר לחפש. תמיד אפשר לחפש, גם אותי ואותך, תמיד אפשר... זה השפיע על אחוז האנשים שרוצים לבוא לאלי? ברוך השם, אנחנו, יש לנו צרות של עשירים. אמנם לא עשירים, אבל הצרות שהמוסדות מלאים, שנה הבאה נסגרה הרשמה בכל המוסדות, מגיעים למעלה מ-350 תלמידים. כרגיל אנשים באים. כרגיל ובגרול. אנחנו כמובן ממליצים, אמרת לו מבחינת עושר, תסביר מה קורה מבחינה כספית באמת. טוב, התקופה הזאת היא תקופה של משבר כלכלי, מוכר לכולני, אני חושב שכולנו נמצאים במשבר הזה, במיוחד עם מה שקורה ביהדות ארצות הברית, וחלק מהתקציב שלנו בנוי מתרומות, גם זה שאין תקציב למדינת ישראל. אפשר לשאול על זה חלק? בערך כ-30% בנוי מתרומות, 40% מהמדינה וכ-30% מההורים, שמשלמים גם כמובן, אף אחד לא לומד בחינם. אבל הקטע הזה של יהדות ארצות הברית, אני בדרך כלל טס מדי פעם, כמו כולנו, לא ניתן בתקופה הזאת. ודבר נוסף, זה שאין עדיין תקציב למדינת ישראל, גם זה פגע מאוד, לא רק במכינות, אלא גם בעולם הישיבות. כידוע לבני דוד יש גם מכינה, יש גם ישיבה, יש ישיבה לבוגרי צבא, יש במעלה אפרים מוסד, יש לנו מדרשה לבנות, מדרשת דניאלי בתפוח, שרק אתמול היה ערב סיום מאלף עם קרוב ל-60 בנות. רגע, במעלה אפרים היה שם? במעלה אפרים הקמנו לפני 5 שנים, קיבלנו משימה ממשלת ישראל לעזור ולחזק את בקעת הירדן, יישוב מדהים, הקמנו שם מכינה עם 20 תלמידים, בשנה הבאה ילמדו בה למעלה מ-100 תלמידים. מה אתה אומר? למעלה, ושתי טייסים, כמו שהזכרתי קודם, שתי טייסים שם, באותו חדר, היו באותו חדר. אני רציתי לשאול דווקא משהו באמת שנוגע לבוגרים שלכם, שבאמת משתלבים ביחידות הכי מובחרות בצה"ל, אבל היה איזשהו שיח, אולי זה שיח שקצת קשור לשנות ה-90, כלומר, מה מייחד את העובדה ששלושה בוגרים שלכם סיימו קורס טייס מתוך כ-43. זאת אומרת, מה זה מייחד את העובדה שהם דתיים לכך שהם נמצאים בדבר הזה? הרי בסופו של דבר אנחנו רואים גם מהלך של באמת של אולי 20 שנה האחרונות, שבאמת הציונות הדתית היא מאוד כבר חלק מאיזשהו מארג שלם של החברה. מה מייחד את העובדה שאנחנו שוב פעם מזכירים שאותם בוגרים דתיים הם חלק מבוגרי הקורס? הייחודיות שפעם לא היו טייסים דתיים. מעט מאוד טייסים דתיים, הרב רפי פרץ. אבל שנים לא היו טייסים דתיים. היה קשה מאוד לבוא לקורס טייס. זה קורס ארוך, קורס שדורש הרבה שנים בצבא. והיום זה שהנוער מוכן לבוא ולקחת אחריות ולהישאר בתפקידים גבוהים. אני רוצה לחדד מה שהיא אומרת. תשמע, יש פה קטע. אני אגיד לך, אם היא כבר פתחה את זה. לא רצית, אבל אני פתחה, אני אפתח איתך. תשמע, מצד אחד, אמרתם, קיבלנו משימה ללכת למעלה אפרים, כל הכבוד. מצד שני, זה ברור שגם המכינה באלי מייצרת עבור צה"ל, עבור כל מדינת ישראל וצדק, חומר מצוין שתורם לצבא בצורה מאוד משמעותית, והתקציב לא מספיק גדול. אבל תראה את הקטע. תגיד לי, בעם ישראל, בעם היהודי, ממתי שירות צבאי היה עיקרון חשוב? מעולם לא. מעולם לא. אותי מעניין, למשל, לדעת הרבה יותר מאפשר איפה האנשים האלה משרתים בצבא, ואני מפרגן להם, והם נוער נהדר, הם נוער נפלא. באמת, מיטב הארץ. העירו לי לא להגיד מלח הארץ, כי זה מושג מהברית החדשה, אז כבר אסור. אז אוקיי, מיטב הארץ. אז באמת נכון. אבל יור, איפה אנחנו מוצאים אותם אחרי הצבא? מה קורה איתם? על זה אני לא שומע כלום. בורגנות, זה החינוך שלנו, סיירת מטכ"ל, זה האידיאל הכי גדול? אז אני חייב להגיד שלפני כ-15 שנה הרימו דגל נוסף, שהוא נקרא אנשי אמונה בעולם המעשה, שבו הרמנו דגל לחינוך, למגזר הציבורי, סתם, ראש עיריית טבריה, שנבחר לאחרונה, הוא לא נבחר, הוא נקבע בוועדה המסדרת, הוא בוגר בני דוד.
מנכ״ל משרד ראש הממשלה. אתה אומר כן משתלבים. בוודאי, וזה מסר היום שהולך, יש לנו היום תוכנית וישיבה. ביחידות המובחרות של החברה. בית מדרש לבוגרי צברה. נכון, ליאור שטול, מוסדות בני דוד, יישר כוח גדול לכם. אל תאמינו למה שספרים עליהם. פשוט אנשים נהדרים. ואם אתם יכולים גם תעזרו. איילת כהנא, תודה רבה לך. תודה רבה. אני הייתי איתכם, אני לא אהיה פה מחר, אני אהיה פה רק בשבוע הבא. אחריי תהיה פה שרה בק. שתהיה לכם שבת שלום ולהתראות.